אנחנו רואים כאן בית ממולכד, והידית של הדלת שחייל יבוא לפתוח, הכל כאן ממולכד עם חוטים. בתוך הבית 8 פצצות של R107. בבית שאנחנו חושדים שיש בו משגר, והבית גם ממולכד, 6 פצצות מרגמה של R107. תוך כדי הלחימה אנחנו מבצעים פה סריקות, גם ביום וגם בלילה, בבתים שאנחנו חושדים בהם כבתים של פעילים, בידיעה שהאזור הזה הוא מעוז חמאס. מצאנו כאן מחרטה, כל הבתים כאן ממולכדים, 7 בתים ממולכדים, שאנחנו היום הולכים להפיל אותם עם מטרות קרב, ואנחנו גם נחפש כאן את המחבלים שמתחבלים מתחת לאדמה, שניסו להפעיל עלינו את המטענים. היום בצהריים מצאנו פה מטען שלמעשה מיועד נגד כוחותינו, נגד כוחות חי"ר. פה אנחנו הולכים לראות את נקודת האיזימה. יש פה תיל, שתי טיילים, דו-גידי, בצבע אדום ובצבע שחור. ופה בצד שמאל, מתחת לעגלה הזאת, יש כאן תיל דו-גידי בצבע אפור. למעשה שני הטיילים האלו מובילים לאחד מטען נגד כוחות חי"ר בכניסה לבית, והמטען השני, האפור, מיועד למעשה נגד רקם עם פס טריחה, וככל הנראה גם מטען גחון בתוך האדמה.